הרב יוסף פרץ, על המשך המסורת הברוכה של הזכות שאנחנו זוכים לארח את שוטרי, סוהרי, קציני משטרת ישראל. אני חושב שזה כבר למעלה מעשור, כעשור שנים, עוד בחייו של אבי זיכרונו לברכה, זכר צדיק לברכה. והקשר הזה שהתחיל בתחנת דיזנגוף בתל אביב, הקשר הזה לא התנתק, ואנחנו מהווים בית למשטרת תל אביב, במיוחד בנושא השואה. ומצאו לנכון שביום השואה יתכנסו כאן. אמנם הטקס המרכזי עבר להיות בליל יום השואה, ולכן אנחנו מקיימים את זה בפורום הזה, אבל הניחוח והתוכן נשארים עדיין בתפארתם. ואני חוזר על הדברים שנאמרו כבר, אם מתחלפים הצוערים והקצינים, מדוע בחרו במקום הזה, במקום המקודש הזה, להתייחד ביום השואה עם זיכרון השואה. המקום הזה נוסד על ידי הסבא שלי, הרב צבי גוטמן, זכר צדיק לברכה, לפני 83 שנה, בעיצומם של ימי השואה. רומניה הייתה בעלת ברית של הצורר הגרמני היטלר יימח שמו, וככזו היו בה תנועות ניאו-נאציות, פשיסטיות, שגם היו בשלטון, והם היו החברים הטובים ביותר של הצוררים הגרמנים, ולכן לא בער להם לבצע את הפתרון הסופי מיידית. היה להם זמן, והם אמרו, אנחנו נדאג ליהודים שנמצאים אצלנו לפתרון סופי. רומניה הגדולה נכנסה את הקהילה השנייה בגודלה. אנשים לא יודעים את זה, שרומניה הייתה הקהילה השנייה אחרי פולין מבחינה מספרית של היהודים. היו בה קרוב ל-900,000 יהודים ערב מלחמת העולם השנייה. בהונגריה לדוגמה היו בה פחות מחצי מיליון יהודים. אבל רומניה הגדולה כללה שטחים של מולדובה, מה שהיום זה רוסיה, ברית המועצות, שטחים של אוקראינה, שגם זה שייך היה לברית המועצות, שטחים של הונגריה, כל החבל המזרחי צפוני של רומניה היה שייך להונגריה, דיברו שם את השפה ההונגרית. וכך יצא שאת החלק ההונגרי שלחו לאושוויץ בשנות 44 יחד עם ההונגרים, ואת החלקים האוקראינים והאחרים שנכבשו על ידי הצבא הרומני כבעלי ברית גרמנים, שם האוקראינים ביצעו את ההשמדה על היהודים שהוגלו לשם, מה שהוזכר כאן טרנסניסטריה, כל מה שמעבר לניסטר. ולכן בסופו של דבר מחצית מיהודי רומניה הושמדו בשואה. המחצית השנייה זכו להינצל בגלל השתדלנות היהודית. איך אמר מישהו? שהמכונה הגרמנית הייתה משומנת היטב ומקצועית כמו שוויצרית, כמו אוסטרים, ולכן הם הצליחו להשמיד, והמכונה הרומנית הייתה יותר שלומיאלית ולכן לא הצליחו להשמיד מחצית מיהדות רומניה. אבל זה לא הסיבה, פשוט הם עוד לא הגיעו לשלב הזה. והמלחמה הסתיימה, ונבצע ברברוסה התהפך על יוצרו, ולכן כל המציאות השתנתה, וזה הנס הגדול של מחצית מיהודי רומניה. אבל בתחילתה של המלחמה, בינואר 41, השלטון הפשיסטי ניאו-נאצי קיים בעיר הבירה בוקרשט, שהיו בה 100,000 יהודים באותה תקופה, פרעות, 3 ימים של פרעות פוגרומים. בימים האלה נכנסו לבית של הסבא שלי, הרב צבי גוטמן, הוציאו אותו
ואת שני בניו הגדולים יעקב ויוסף. הם היו תפארת הנוער היהודי ברומניה. יעקב היה דוקטור לפילוסופיה ומשפטים, יוסף היה דוקטור לפילוסופיה וספרות, פובליציסטים, מעולים, מרצים, והוציאו אותם באישון לילה. את שלושתם לקחו אותם למרתף העילויים של משמר הברזל, הכומתות הירוקות הנאציות ששלטו באותה תקופה, ואחר כך הוציאו אותם להורג ביער ז'ילבה בפרברי בוקרשט. את הרב של העיר, הרב צבי גוטמן, את שני בניו. הרב ניצל מכדורים של היורים, שני בניו נפחו את נשמתם. הוא נשאר בודד ביער, התחיל ללכת בינואר בשלג, והגיע שוב לנקודת המשטרה שהייתה תפוסה על ידי הליגיונרים. שוב הכניסו אותו לעינויים והבטיחו לו, בלילה הבא אנחנו נחסל אותך. למחרת נשארו עוד 5 יהודים איתו, הוציאו אותם להורג, ושוב הכדורים לא פגעו בו. ושוב הוא מוצא את עצמו לבד ביער המושלג, מתהלך, מחפש את הדרך לצאת משם, והוא שוב מגיע לנקודת המשטרה. ושוב תופסים אותו ומבטיחים כעת, הוא כבר אין לו סיכוי להינצל, יוציאו אותו להורג בלילה הבא. וכך הקדוש ברוך הוא שומר על הרב צבי גוטמן, ובינתיים הצבא מצליח להשתלט על הפורעים, הצבא הרומני, ומחזיר את הסדר על כנו. הרב חוזר לבית שלו ללא שני הבנים. בבית נמצאים עוד 3 ילדים קטנים אחרים ורעייתו. ומאותו יום, מאותו ערב שבת ושמי השם לא נודעתי, הרב הופך את הבית שלו, את הסלון של הבית שלו הפרטי, להיות בית מדרש על שם שני בניו יעקב ויוסף. על קירות הבית עדיין יש את סימני אדם, שלפני שהוציאו אותם, עיקו אותם, ועל הקירות היו סימני אדם, ושם מתחיל המקום הזה שנקרא בית יעקב יוסף. מדוע? אתם שואלים? כי בית הכנסת הגדול שבו הוא חיים נשרף אותו לילה עד היסוד, עם ספרי התורה, עם הכתוב והתפילין. כבר לא היה בית כנסת לאן לחזור, והוא פתח בית מדרש חדש. כמו שהיה בהשראת המשכן, כשהוקם המשכן, שני בני אהרון, נדב ואביהו, מתו בקורבתם לפני השם, והמשכן קיבל את השראת השכינה, המקום מקודש, בקרובה יקדש ועל פני כל העם יכבד. כך גם מתקיים אצל הרב צבי גוטמן. הסלון הפרטי שלו הפך להיות בית מדרש מקודש לתורה ותפילה, אבל לא רק זה, אלא גם גל עד וזיכרון חי לכל הקדושים שמתו על קידוש השם בתקופת השואה. ואז זה הפך להיות מקום שבו עורכים את כל האזכרות, את כל הקהילות וכל מה שהתרחש אחר כך על אדמת אירופה ובמיוחד ברומניה. ולכן במקום הזה שהצליחו אחרי 20 שנה להעתיק אותו כאן לתל אביב, למקום שאנחנו נמצאים בו, בהתחלה בצריף מת ליפול, ואחר כך לפני 40 שנה הוקם הבית הזה שאתם רואים אותו בתפארתו, והפך להיות המרכז הרוחני של קהילת יוצאי רומניה ומרכז ההנצחה. כל הלוחות זיכרון והאמצעים הנוספים שיש פה, העתקנו אותם מלמטה כדי שהציבור לא יצטרך לטרוח, והעלינו את זה לכאן. ואנחנו ביום השואה מתייחדים עם זכרם של כל הקורבנות בכל המדינות של אדמת אירופה, ובמיוחד הקהילה שלנו, הקהילה של יוצאי רומניה.
ואנחנו תפילה שמה שהיה לא יחזור על עצמו, אבל לזכור ולא לשכוח חייבים עד שהרוע יעלה מן העולם. זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתך ממצרים, לא תשכח. עמלק זה שורש הרע בעולם. עמלק הזה לובש לבוש שונה בכל דור, אבל המטרה היא שלו היא יחידה, שלא יוזכר שם שמיים, שלא יהיה נציגות לקדוש ברוך הוא על אדמת העולם, על כדור הארץ. זוהי המטרה שלו. כל מי שמשתמש במטרה הזאת הופך להיות עמלקי. ועמלק לפעמים מתחבר גם עם ישמעאל, ואז זה עוד יותר קשה. אנחנו חווינו את זה בשנה האחרונה בצורה מדהימה, נותנים לנו תזכורות, אבל צריכים לדעת שכבר הכל כתוב. אין חדש תחת השמש, והכל מוזכר. הכללות והברכות מוזכרות בתורה. מי שיפתח את ספר התנ"ך נמצא את הכל כתוב. כל מה שעבר עלינו כתוב כבר. אבל אנחנו תמיד, יש לנו כלל, לא מפסיקים בכללות. כשקוראים את הכללות, את התוכחה שנמצאת בתורה, לא מפסיקים לרגע. ממשיכים ברצף כדי לסיים אותם ולעבור לברכות, שם אפשר לעשות לו הפסקה. לפעמים צריכים לעבור את המרור, אבל לא להישאר בו, לא להישאר ספוק בתוכו, ולא להיכנס לדיכאון מחמתו, אלא להפך. לקחת אותו ולעטוף אותו במצב, לכרוך אותו, ולהתפלל ולקוות שיבואו ימים טובים יותר, ימים של רוגע ושלווה. ואנחנו תפילה שכשם שעברנו את כל המשברים הקשים והתחזקנו מהם, נצליח גם לעבור את המשבר הנוכחי שעם ישראל נמצא בו. אנחנו מתפללים יחד עם כל עם ישראל, ופדויי אדוני ישובון ובאו ציון ברינה ושמחת עולם על ראשם, ששון ושמחה ישיגו ונסו יגון והנחה. אמן. כן יהי רצון, יהיו ברוכים, המשיכו במפעלים החשובים של חינוך והעמדת קצינים לתפארת, שיוכלו להנהיג את הקהילות שלנו, את המדינה שלנו, ונזכה לראות בקרוב ממש את הגאולה השלמה במהרה בימינו. אמן. טוב.